מה שלומך? איך את מרגישה? מאוד רע. מאוד. ומאוכזבת. מאוכזבת ממה שקורה במדינה. מאוד. לאיפה אנחנו הגענו? הערבים, יהודים, יהודים, ערבים. אני היום בת 54, לא עבר עליי מצב כזה שהיום יש לי פחד לצאת לחברות שלי היהודיות. הן מפחדות, אני מפחדת. לאיפה אנחנו הגענו? למה לא נשים יד ביד ערבים ויהודים ונצא לדבר? בוא נקום, להפסיק את המלחמה הזאת. היא הורסת אותנו. אני חושב שלשחרר את השבויים זה הכי חשוב מהכל. כי גם יש שבויים ערבים וגם יהודים, גם בית זינות יודע. ונראה לי שלהחזיר את כל הילדים הביתה, ואני מקווה שיהיה שלום ונוכל לחיות בשקט. אני נגד מה שעשתה חמאס, גם אני נגד. אבל מה אנחנו אשמים פה הערבים? אנחנו בדיוק כמו היהודים. איך היהודים קשה להם? גם אנחנו פה קשה לנו. אני מזדהה עם זה, מזדהה עם זה, לא. אני חי במדינה הזאת, אני מזדהה עם המדינה הזאת. אנחנו ערבי ישראל, אנחנו, אתה יודע, אין לנו מקום אחר, זה האדמה שלנו. היהודים יכולים להגיע ליישובים הערבים בשלום, אף אחד לא יפגע בהם. כי באמת אנחנו לא צד. החברה הערבית היא לא צד בכל הבלגן הזה. הרבה אנשים חוששים מאירועי שומר חומות שיחזרו, שיהיה קרבות רחוב בין יהודים לערבים. אנחנו קרובים לכיוון הזה? אני חושב שעובדה שכבר אנחנו בשבוע הרביעי למלחמה, אנחנו רואים את החברה הערבית איך שהיא מתנהגת, ואנחנו מתנהגים בדיוק כמו שמצופה מאיתנו כאזרחי המדינה במצב של מלחמה. אם היהודים ימשיכו לתקוף ערבים, ואנחנו רואים את זה בכל יום, בכל מיני מקומות, גם בנתניה במכללה, גם בפארק איפה שהייתה כלה מצטלמת עם הבעל שלה, נראה לי בסוף שכן יהיה בעיה. אבל אנחנו נגד כל מה שקורה. מלחמה זה דבר לא טוב. מי גם שמרצח הוא מפסיד. אני מגנה כל אלימות. כל אלימות אני מגנה. יהודים, ערבים, קיצוניים, אני שונא, אני לא אוהב. יש סכנה היום, נגיד, לכל מי שנגיד מגנה, או מישהו שתורם לחיילים. יש סכנה על חייו מבחינת איומים, כי יש אנשים שממש ברגע שהם רואים ברשתות החברתיות על אנשים שתורמים לחיילים, ישר מחרימים אותם ותוקפים אותם ברשת. אני מוכן לגנות את כל הפשעים שקרו משני הצדדים. גם אם אתה גם כן מוכן לגנות את מה שקורה כרגע בעזה, 3,500 ילדים כבר, אתה יודע, חלקים, זה לא ילדים. אני מגנה את שני הצדדים. אני לא יודע למה אני צריך לגנות. וגם החברה שלי, התושבים שלי, אני אומר לך שאנחנו חלק מהמדינה. רצח של ילד זה רצח של ילד. רצח של אישה מבוגרת או בן אדם מבוגר זה רצח של בן אדם מבוגר. אנחנו מבחינים בין פעולה צבאית לבין פעולות נגד האזרחים. אנחנו חלק ממדינת ישראל. אני לא צריך בכל פעם שיש איזושהי פעולה לבוא ולגנות. מה המצב כרגע ברחוב הערבי? המצב לא טוב. אנחנו חיים כרגע במצב שאין אפילו, אתה יודע, מרגישים מאוימים, אין ביטחון. אנחנו מסתכלים על הפייסבוק, מסתכלים על הטיק טוק הזה. יש מיני סרטונים שהסתה בין יהודים וערבים. אנחנו יש את באזור שלנו, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל בדרך כלל יש. אנחנו חיים פה 60 שנה עם היהודים. אנחנו כמו אחים, עובדים, הולכים, הרבה חברים יש לי מיהודים יותר משערבים. הציבור הערבי הוא לא אחראי על מה שקורה במדינה, ולא אחראי על ההתנהלות וההתנהגות של החמאס. בכל זאת מנסים להכניס אותנו לאיזושהי קטגוריה של אחריות מסוימת. אנחנו לא אחראים על מה שקורה, אנחנו חלק מהמדינה. מה שכואב לכל אזרחי המדינה כואב לנו, וחבל שיש מי שמנסה להסיט את העניינים כלפי החברה הערבית.